גילית את האייפון, עזוב את האייפון, תשחק עם המוצצים כמו קודם, נטע. Act your age, נטע. מה אתה מחפש? תני לו רגע, אתה מוצץ החדש. מה יש לך בפה, אתה מזהה? תודה. איפה המוצץ? אמא, תסתכלי על אבא. אל תשים בפה, נו. רולי, למה? ככה זה מעביר לו חיידקים. אתה יכול תוך שנייה להיות חולה. נטע לא חולה. לא, ואז זה מדביק את אבא. את ידה, את נטע. Well, he never uses that pacifier. כך. תן לתמרה. תעביר את החיידקים בין כולם. לא בא לי. עכשיו לנטע. זה לנטע. זה לנטע. זה לנטע. איזה נטע שמן. בגלל ששרים, הודה, אתה כל כך שמנה. בואי לך, ויחד לי יש לי חבר אחד מתוק, איתו אני אוהבת גם לצחוק.